תראו, זה פנחס דקלה במיני עם שרון, והוא הולך לטיול, ואנחנו בנינו אותו באמצע שיעור הבא, כי היה לנו מאוד משעמם, ובואו הוא נפל. לא! הוא בדיוק פלסטית! ממה חדתם את זה? כזה חדרת פרסס ומטריאל. פה עדיין בטיול, מטייל על השולחן של שטב. סתם לא רואים אותו, מה בזה? אפילו הכנו לו חבל להליכה. היה לו זנב והוא נופל! תראו, כתוב פה פנחס. רואים? פנחס! והנה עץ. מגדל,